שטייץ. בלי הפרעה, שם את השתיים שלו, שיעשו את הסטפה. שיעשו את הסטפה. כן, מתפנות פה דקות, מתפנים פה כדורים. אני רוצה להיות מי עושה את הסטפה, ומי יבוא לקחת את זה היום. בינתיים יושביץ', מלי, סטרלניק, יש לו הרבה זמן לכוון, וכשנותנים לו את זה, הוא מכוון, וקולע, יאניס סטרלניק, שחקן של 44%, 43.5% מחוץ לקשת. מלי מקבל, שוב סטרלניק עכשיו, לוקח צעד לאחור ממקל, ושם גם את זה. רוסה במברג ביתרון נקודה, 48-47. עוד מעט חילוף אצל טרנצ'ירי, דניאל טייס ייכנס. מלי. מוציא החוצה למילר. סטרלניקס. הולכים פנימה לרדושביץ. לא הבנתי. מה השופטים שם? יש חוק יתרון? וואו, בוא נעור, יש לו רבע. דמי סמית יורד לקבל אוויר, גם אלכסנדר. יכול להיות שאייברסון נח ליום ראשון? יכול להיות שאייברסון נח יותר מדי. פסק זמן 4.39, ברוסה במברג ביתרון נקודה. מזכירים לכם את החידה, מוזמנים לסמס לאחת התשובות שמופיעות על המסך. נכון, יפה מאוד, שרס. גיא פניני עכשיו על המדרש, בדקות שלו מכבי הובילה בשבע. בינתיים טייס מראה את המגוון שלו גם מכאן. חוזר עבירה שנייה. חילוף כפול. גם מקניני על המגרש. גם ידידך מהודו לא. יבא יהיה. אין שמירה, יש נקודות. והתסריט השבועי עושה רושם חוזר גם עכשיו. צד 12-2. הוא ניסה להכניס את הכדור לאייברסון, אבל אייברסון דווקא, גם הגנתית וגם התקפית, לא בעניינים. כל הקהל הגרמני על הרגליים, כדי להריע לקבוצה שלו על הרבע הזה, וגם זה נכנס. וסטרלניק סימון שתיים. 11 הפרש במבק. תשמע, זה לא יאומן, כל שבוע אותו סיפור, כל משחק אותו דבר. אוחיון עכשיו. סטרלניק. תקשיב, חסימה של טייס, ואתה לא יכול לעבור אותה בחיים. זה כמו דאבל פיק. 66, 66, נכון. 66, 53. נכון, אבל הנה, עכשיו תקנו. 66, 53, לזכותה של במברג. ואנחנו מזכירים לכם את החידה. אתם מוזמנים להמשיך לענות, ואולי גם לזכות בפעת מתנה. סטרלניקס יורה וקולע גם את זה. איזה ערב לשחקן הזה. יבא, יהיה. זיסיס. סטרלניקס. יבא, יהיה. כאילו לא היה מספיק כדי שלא ישאירו אותו חופשי? יבא, יהיה. לא, האמת, אני אומר לך, טייס זה חסימות ברזל. מילר יחזור במקום מקניס. סילי, עד עכשיו תרומה אפסית במשחק. קולטון אייברסון יחזור עוד מעט אצל בגנסקיס. הולכים לסטרלניקס. והשחקן הזה פשוט לא יודע מה זה להחתיף. איזה ערב. איזה ערב לסטרלניקס. מה? אותו משחק כמו בתל אביב, בסופו של דבר אתה מגיע לאותה תוצאה, דקה 57 לסיום. קודם כל, תשמע, הם נותנים מחצית שנייה טובה מאוד, אבל דווקא מכבי במקום שהיא הצליחה בו, אולי הזיכרון לא כל כך טוב, אבל דווקא מכבי באזורית הצליחה במחצית הראשונה לעכב את המשחק של במברג, ושכחו שזה היה טוב. רלניק, 50 שניות לסיום. מילר עם עוד אחד, גם זה נכנס לו. קבוצות אחרות נהנו לקחת לשחקנים שנה אחרי שנתיים, אבל יש
אתה יודע, למרות שהמועדון הזה לא באמת הגיע להישגים אדירים באירופה, יש משהו מאוד בריא בקבוצה הזו, מעדים שנשארים לאורך זמן. מחלקת סקאוטינג שמביאה שנה אחרי שנה לכאן שחקנים, שאחרי זה כל אירופה רק אחרי. קודם כל, תסתכל על הסגנון של דריוס מילר. מביאים שחקנים לא לפי מספרים בלבד, אלא גם לפי אישיות. שחקנים שיכולים לשחק בקבוצה. זאת קבוצה יותר טובה. אוקיי, בשליש תקציב אולי ממכבי.